מה מדבר בעצם המודל? המודל אומר שבמצבים מורכבים אנחנו צריכים בעצם לקחת את המצב ולפרק אותו לגורמים. מה זה אומר? זה אומר שכל מצב משברי או כל מצב מורכב אנחנו יכולים בעצם להפוך אותו למצב יותר פשוט על ידי זה שאנחנו נפרק אותו. קודם כל, אם ניקח את המודל של הפסקת עישון, אם ניקח את הפסקת עישון כמצב מושבע, הדבר הראשון או הכובע הראשון שנצטרך להסתכל עליו הוא הכובע הכחול, שזה התכנון. מה יקרה בתכנון? התכנון הוא מה אנחנו רוצים שיהיה שם, לאן אנחנו רוצים להגיע. אין שום דבר באף מקום, בשום תהליך שאנחנו עושים אותו בחשיכה. כשאנחנו מתחילים משהו אנחנו צריכים לדעת לאן אנחנו רוצים להגיע איתו. הדוגמה הכי בולטת זה הסיפור של אליסה בארץ הפלאות, שהולכת לה ככה בשביל, מגיעה לצומת שיש לה שביל ימני ושביל שמאלי, ואז היא שואלת את החתול לאן אני הולכת, והוא אומר לה לאן את רוצה להגיע. היא אומרת לה אני לא יודעת לאן אני רוצה להגיע, והוא שואל אותה למה זה משנה, מה זה משנה איזה שביל תקחי? במקרה הזה אם אנחנו רוצים ללכת ולהגיע למשהו, אם המטרה שלנו הייתה הפסקת עישון, אנחנו יודעים שזה המטרה, לשם אנחנו צריכים להגיע. מפה אנחנו צריכים להחליט מה אנחנו רוצים לעשות, איך אנחנו רוצים להגיע. מה אומר הכובע הלבן? הכובע הלבן ייתן לנו את החשיבה הניטרלית, איזה דברים יש שם. מה שעשינו עם השאלון של הפתיחה ועם המשוב שקיבלתם על השאלון הזה, שאמר בעצם ככה, אתם מעשנים כך וכך, במצבים כאלה ואחרים, בעבר ניסיתם, לא ניסיתם, אתם פוגשים את הסיגרה במצבים כאלה, במצבים אחרים, זה הדברים האובייקטיביים, כל מיני סולמות, מדדים, קיבלתם התמכרות גבוהה יותר, התמכרות גבוהה פחות, משתמשים בסיגריה לפינוק, משתמשים בסיגריה כי אתם צריכים אותה פיזית, פחות או יותר ידעתם את מסגרת העבודה שאיתה אתם צריכים להתמודד, כולל אני, מהבחינה הזאת. מה עשינו עם הכובע האדום? הכובע האדום זה החשיבה הרגשית. וואו, מה יקרה כשאנחנו נאבד את הסיגריה? שהיא לא תהיה בחיים. איך נתמודד עם החור השחור? כמה זה יכאב לנו? אז טיפלנו בכאב עם תרופות, טיפלנו בכאב עם תחליפי ניקוטין, טיפלנו בכאב עם הפחתת מינון הדרגתית, טלפונים, משאבים אישיים, כל הדברים האלה. יש פה גם את העניין של האינטואיציה, זאת אומרת, מה באמונה ביכולת שלנו, מה במצבים משברים אחרים עזר לנו להתמודד עם קשיים באופן רגשי. מה יש בכובע הצהוב? הכובע הצהוב זה רגע. סליחה. כן, תודה. מה יש בכובע הצהוב? הכובע הצהוב זה חשיבה חיובית. אתם זוכרים את הפתק שקיפלנו וחילקנו לריבועים וכתבנו את המחמאות העצמיות? זה החשיבה החיובית, זה כל מה שיש בכם. אף אחד לא נותן לעצמו מחמאות בחינם. זה לא קורה אף פעם. אנחנו לא בסדר, אנחנו ביקורתיים, זה אף פעם לא קורה. מה שכן קורה, הביקורות. במקום הזה שפתאום פתחנו את הצוהר ליכולות שלנו, לנכונות שלנו, לכישורים שלנו, לאיכויות שבנו, פה נוצרת היכולת שלנו לקחת ולהגיד, אם יש לנו את זה, אנחנו יכולים להצליח. זה נכון בכל מצב משברי וזה נכון בכל אתגר, כלשהו שאנחנו עושים. אנחנו הרי לא רק, יש לנו המון הצלחות בחיים. אם אנחנו נחשוב, יש לנו המון הצלחות בחיים. הצלחנו, הגענו, עשינו, ובמקומות האלה שאנחנו עשינו שם, אנחנו יכולים לעשות שם גם במקומות אחרים. זה לא פטנט שמיועד רק לאימהות טובה או לקריירה מקצועית מצליחה. כל דבר שהשתמשתם בו בכישורים שלכם, לשמש אתכם במקום אחר. הכובע השחור, הכובע הביקורתי. מה קורה בכובע הביקורתי? זה כל הדברים שיכולים לקרות אם אנחנו לא נעשה את הדבר שאנחנו שואפים אליו ורוצים להגיע אליו. רגע, כל הדברים? שיקרו אם אנחנו לא נעשה את הדבר שאנחנו רוצים אותו ושואפים. את יכולה
תתקשר אליי. גם. פתוי. בכל אופן, כבר שבוע הבא, כן? כן. אני אומר לאנשים שרוצים חיזוק שהם יכולים להגיע. במקום הזה שהם רוצים לראות אותי, רוצים להיזכר, רוצים לספוק, יכולים להגיע על כל סדנה. אנשים שהפסיקו זה יופי של דבר, אז אנשים שמשתתפים בסדנה רואים את ההצלחות שלי ואני מאוד מאוד שמח, אז מהבחינה הזאת בכיף. אז הכובע השחור זה החשיבה הביקורתית, שאותה אנחנו צריכים לאמץ במקומות האלה, שאם אנחנו לא נעשה את התהליך, אנחנו נשאר במקום, או חס וחלילה נלך אחורה. והכובע הירוק, חבר'ה, זה הכובע הזה שיעזור לנו במקומות האלה שבהם יופיע הזיכרון. הרבה פעמים הפתרונות שאתם גיליתם למקום הזה שבו הפסקתם לעשן, היו המקומות שלא חשבתם עליהם בכלל. אתה חשבת על הפומית הזאת פעם? איך מצאת? שישנתי בשביל הדאווין. כן, ועכשיו זה... מי אימץ לעצמו דברים שהוא לא היה רגיל או שהוא לא ידע? המוצאת? כן, כן, טוב, מה עוד? אבל עכשיו אני... עכשיו אתה נגמל מהפומית. עוד לפני להיות חודש. בסדר. אז תראו, יש המון דברים שאנשים פתאום ממציאים. בין אם זה ספורט שאנשים מוציאים, ועם כל מיני כוחות בכוחם לעשות איזה דברים אחרים. בעיקר נשים אצלי מתחילות ללמוד. לא יודע, משהו מאוד שיטתי אצל נשים שמפסיקות לעשן אצלי, הן הולכות ללמוד, הן פתאום